ברוך השם זכינו להוציא לאור ספר על כל חומש שמות, כל פרשיות חומש שמות, ספר שנערך בעמל גדול, במאמץ גדול, ויש בו הרבה יסודות של חסידות, של פנימיות התורה, של ההתחזקות של רבנו בספר הזה. ספר נקרא על פרשת דרכים, על חומש שמות. כל מי שמעוניין לרכוש אותו מוזמן להתקשר אלינו או להתחבר דרך האתר, ונשמח לשלוח לו את זה. בתורה אחת, חלק שני, אז הבן אומר, זה למעשה כך, נגיד הקדמה קצרה לתורה הזאת, שזה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו. זה היה שבועיים וחצי לפני ההסתלקות. ספר ישעיהו. סליחה? כן, כן, בסדר גמור. התורה הזאת, זה רבנו היה כבר מאוד מאוד חולה, זה היה ראש השנה תקע"א, זה 211 שנים, היה בראש השנה האחרון, זה היה 211 שנה, ולמעשה לפי המצב הבריאותי של רבנו, לא היה שייך שרבנו בכלל יגיד תורה. אפילו רבי נתן כותב שרבנו לא יכל להזדקף במיטה, זאת אומרת אפילו לשבת במיטה היו צריכים לעזור לו, היה כל כך חלש. ואז הגיע ציבור מאוד גדול לאומן, כשאומרים ציבור גדול של אומן, זה ברוך השם, זה מניין קטן עכשיו, בראש השנה של עכשיו זה מניין קטן, הגיעו 600-700 איש, אבל אז זה נקרא ציבור גדול, וכולם התכנסו. עכשיו מנהג רבנו היה להגיד תורה בין יום ראשון ליום שני, כל השנים, זה היה מנהג קבוע של רבנו להגיד תורה. ובאותו שנה רבי נתן בא לרבנו, נכנס לחדר של רבנו, אמר לו, רבנו, העולם מחכים לתורה. אז רבנו אפילו לא ענה לו, שאל אותנו עם הידיים, אתה רואה את המצב שלי, איך אני יכול להגיד תורה? ורבי נתן, זה עוד מעניין, רבי נתן אמר, הוא כותב, שהוא הרגיש שרבנו אומר, תפציר בי. תפציר בי, למה? כי ברגע שיש התעוררות לשמוע דברי תורה, אז משמיים גם עושים ניסים גם כשאי אפשר. אז רבי נתן אמר את זה לרבנו, הוא הרגיש את זה, הוא אמר לרבנו, רבנו, הקדוש ברוך הוא עשה לנו כבר הרבה ניסים, אז גם פה יהיה נס. אז הרבנו ששמע את זה, זה הייתה תרותא דלתתא, ברגע שהייתה תרותא דלתתא, אז רבנו אמר, אז הוא אמר, אם כך, תרים אותי, תושיב אותי על הכיסא ותכניס אותי. אז שם אותו בפתח של של הבית כנסת, של האולם, זה היה מחובר עם הבית, שמו אותו בפתח, שאם יקרה חס ושלום משהו, יוכלו מיד להוציא אותו, את רבנו. אז זה היה המצב, ורבנו התחיל להגיד תורה, ובאמת הוא אמר את זה בחולשה מאוד מאוד גדולה, אבל כמו שרבי נתן אמר, הקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים, אז רבנו אמר את התורה הזאת, זה התורה, תורה אחת חלק שני, 3.5 שעות, זה נמשך, מקובל בברסלב, אני זוכר מאז שהתקרבתי לפני קרוב ל-40 שנה, תמיד היו אומרים שזה הצוואה של רבנו. הרבה מאוד יסודות שרבנו הכניס בתוך התורה הזאת ללכת עם זה כבר לדורות. רבנו כבר ידע שזה התורה האחרונה שהוא אומר לנו. אז כל נקודה בתורה הזאת זה מעין הצוואה וההלכה לה עד ביאת משיח צדקנו. ברוך אתה, זה מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הנקודה הראשונה שרבנו מתחיל את התורה, רבנו אומר, אף על פי שתוכחה הוא דבר גדול, הוא מוטל על כל אחד מישראל להוכיח את חברו, כשרואה שהוא לא מתנהג כשורה, ולמעשה זה מצווה דאורייתא, זה כתוב בתורה. הוכיח תוכח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. זאת אומרת, כשאנחנו רואים מישהו שלא מתנהג בסדר, אז יש מצווה להוכיח אותו. אבל רבנו מיד אומר, הוא מביא את הגמרא במסכת ערכין, שרבי עקיבא אמר, תמה אני אם יש בדור הזה מי שיוכיח. ואם רבי עקיבא אמר את זה בדורו, בדור של תנאים, תמה אני אם מי שיש להוכיח, אז רבנו אומר, כל שכן בדור הזה של עכשיו. עכשיו רבנו אמר את זה בדור שלו. בדור שלו, אז כמה קל וחומר יש להגיד בדור שלנו, את הנקודה הזאת. ופה רבנו נוגע בנקודה עמוקה, נקודה עמוקה מה שרבנו אומר פה. כי יכול להיות תוכחה באופן כזה, שלא רק שהיא לא מועילה לשני,
אף היא מעוררת את הריח הלא טוב של הנשמות. זה, מה הכוונה מעוררת הריח הלא טוב? אז הרי נאמר ככה, אם התוכחה היא כראוי, הוא מעורר ריח טוב בנשמות. ואם התוכחה היא לא כראוי, אז הוא מעורר ריח לא טוב. המושג הזה שרבנו אומר ריח, זה לא כפשוטו, זה לא הריח הגשמי שאנחנו מתכוונים אליו, אלא רבנו מתכוון להגיד, תוכחה זה מצווה מהתורה, אבל זה צריכה להיות תוכחה באופן כזאת, שהיא מעוררת את האדם בשמחה וברצונות לחזור בקדושה, וזה נקרא ריח טוב. כשאדם מתעורר לחזור בתשובה, אבל הוא עושה את זה לא מתוך נפילת הדעת, הפוך, נהפוך הוא, עושה את זה מתוך התעוררות וחיות ושמחה, אז זה נקרא ריח טוב. אבל אם אדם יוכיח את השני, והשני יגיע למצב של עצבות ודיכאון, ועכשיו הוא ילך לחפש מישהו שייתן לו איזה כדור הרגעה, אחרי התוכחה, רבנו מתכוון, זה הריח הלא טוב שבנשמות. זה הכוונה. זאת אומרת, נכון שיש מצווה, אבל כמו שבמצווה גשמית יש פרטים של המצווה, יש איך להכין, איך לקיים את המצווה, יש מצווה והיו לתטפות בין עיניך. יש מצווה של תפילין. עכשיו, לא כל אחד יכול לכתוב את התפילין איך שהוא רוצה. יש הלכות מאוד מדוקדקות איך כותבים תפילין. אדם בנקודה אחת יכול לפסול את כל התפילין. או כצחת חסר ביוד, התפילין פסולות. זה לא יעזור שום דבר, אין פה מצווה. יש פה פרטים. רבנו אומר, גם במצווה תוכחה יש פרטים. מה הפרטים? הכוונה זה נקרא, בלשון הפוסקים, החפצה של המצווה. החפצה של המצווה זה איך לקיים את המצווה, הלכה למעשה. רבנו אומר, המצווה של התוכחה זה מצווה גדולה מאוד, אבל מה התנאים שלה? אם אתה גורם לשני שמחה וחיות והתעוררות, ואחרי שאתה מדבר איתו, מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שהוא רק רוצה לרוץ לאיזה שדה או לאיזשהו מקום, לצעוק לשם ולהתקרב אליו, זה, בזה אתה מקיים מצווה תוכחה. אם גרמת לו להיכנס למיטה לשלושה ימים ולקחת כדורי הרגעה, אז על זה לעבר מילה בסלע ושתיקה בשתיים. אז השתיקה שווה הרבה יותר. השאלה, הנקודה, איך מגיעים, איך זוכים שהתוכחה שלנו תהיה כראוי? כלומר, מה פה השאלה לא כלפי האדם שמוכיחים אותו, אלא השאלה כלפי המוכיח. כי רבנו אומר, בהמשך, רבנו אומר שיש כזה מושג שנקרא המוכיח כראוי. המוכיח שראוי להוכיח. עכשיו, למעשה, לפי האמת, היינו רוצים שיפטרו אותנו מהמצווה הזאת. כי היום זה בדרך כלל הרבה טועים, זאת אומרת, הרבה יותר מצוי לטעות בזה, מאשר לקיים את זה על פי ההלכה. אבל מצד שני, אנחנו לא יכולים להיפטר מזה. מדוע? כי אנחנו בחיים, ברוך השם, אנחנו חיים בחברה. והאבא לא יכול להגיד, אני לא אחנך את הילדים שלי כי אני לא ראוי לחנך אותם. אין רשות, אין רשות להיפטר מהמצווה של חינוך. אנחנו חייבים לחנך. הוא באמת, זה בין חברים, זה בין בעל ואישה, בין הורים לילדים. זה כל הזמן מצוי שאנחנו כן נגיד תוכחה. אי אפשר להגיע למצב שאנחנו בעצם לא נוכיח. כי אנחנו חיים ביחד, חיים, וכל אחד חווה אחד עם השני את כל מה שקורה, נפגש אחד עם השני, וקורים דברים. אז ממילא, להוכיח אנחנו ודאי נוכיח. כי המציאות תכריח אותנו להוכיח. השאלה פה, השאלה, רבי נתן כותב, מה בעצם, איך אנחנו מכינים את עצמנו, לא, אנחנו לא מחפשים להוכיח, אבל כשאנחנו מגיעים למצב שאנחנו צריכים להוכיח, איך אנחנו בעצם מוכיחים כראוי? מה בעצם התנאים של מוכיחים כראוי? דבר ראשון צריך לדעת, שיש נקודה פנימית מאיפה האדם מדבר. כשאנחנו מדברים, בכל דבר, כשאנחנו מדברים, מה המניע שלנו לדבר? בתוכחה הכי חשוב זה לשים לב, יסוד ראשון, שאנחנו לא מדברים מכעס והקפדה. כי ברגע שהדיבור שלנו, אנחנו מוכיחים את השני, ברגע שאנחנו כועסים או מקפידים על השני, צריך לדעת, על זה עדיף לשתוק ולא לדבר. גם אם אתה צודק, וגם אם יש לך עכשיו את הטענות הכי נכונות בעולם, באמת הכי נכונות בעולם, אם זה בא ממקום של כעס והקפדה, עדיף שלא לדבר. זה צריך לדעת. לכן, כשאדם מרגיש שהוא בא לדבר עם מישהו צריך לדבר, והוא כועס עליו, לך תעשה קודם
בערך 300 שעות של התבודדות, ותתמודד עם הכעס, ואחר כך תלך לדבר איתו. אל תלך לדבר איתו עכשיו. מדוע? כי ברגע שדיבור שבא מהרגשות שלנו, מהמידות שלנו, זה דיבור לא נכון, זה לא דיבור של אמת. דיבור של אמת הוא בא ממקום אחר, מקום אחר לגמרי. אז דבר ראשון, היסוד הראשון במוכיח הכראוי זה, כל מקום שאנחנו כועסים ומקפידים, אם אנחנו, לא תמיד אנחנו מצליחים לשתוק, אבל אם אנחנו מצליחים לשתוק, עדיף לשתוק. עדיף לא להוכיח. אבל הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אבל יקרה מזה תקלות? יכול להיות שיקרה מזה תקלות. תדע לך, אם תדבר, התקלות שאתה פוחד יקרו, ורק יהיו יותר בעייתיות. כי הכעס רק מעורר, זה מה שרבנו אומר, זה מעורר את הריח הלא טוב בנשמות. אז אם, הפוך, אדם יעשה יותר שטויות. כשידברו איתו ממקום כזה, אז אדם יעשה יותר שטויות. זה נקודה אחת, נקודה ראשונה. נקודה שנייה, זה למעשה רבנו אומר שמי היה המוכיח הכראוי של עם ישראל בכללות הדורות? אז רבנו אומר משה רבנו. משה רבנו היה המוכיח כראוי. הוא אומר שעל חטא העגל, רבנו מביא את זה, זה מדרש, נרדי נתן ריחו. אז זה הגמרא אומרת, מה זה נרדי נתן ריחו? הנרדי זה נרד, זה בושם. ובשעה שמשה רבנו הוכיח את עם ישראל, על זה נאמר נרדי נתן ריחו. נתן ריח טוב בנשמות. ולא היה מוכיח כראוי לעם ישראל כמו משה רבנו, שהיה מכניס ריח טוב בנשמות. אצל משה רבנו אנחנו יכולים לראות. קודם כל, התורה מציינת שמשה רבנו פעם אחת כעס, והתורה כותבת את זה. שהוא מיד, אצל משה רבנו אנחנו רואים, פעם אחת הוא כעס על הארון שהיה איזה לכאורה. הוא חשב שהייתה טעות, אחר כך הסתבר שזה לא היה טעות. אבל הוא טעה, למה הוא טעה משה רבנו? בגלל שהוא כעס. זה רש"י מפורש בפרשת פנחס, שהם חזרו מהמלחמה, החייתם כל נשמה. ברגע שהוא כעס, הוא מיד טעה בהלכה, משה רבנו. ושארון העמיד אותו, זה הענבה של משה רבנו, מיד הוא הודע לו, נכון. אתה צודק, טעיתי. הנקודה השנייה, זה בעצם הנקודה של משה רבנו. כי התורה מעידה לנו, מגלה לנו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. היסוד הכי גדול של העניין של המוכיח כראוי זה מידת הענבה. מהי מידת הענבה? ולמה זה כל כך קשור לעניין של התוכחה, שתוכחה כראוי דווקא נקודת הענבה? הכעס זה התיקון החיצוני, אבל התיקון הפנימי זה הבחינה של הענבה. למה הענבה זה כל כך, זה נקודה כל כך מהותית פה בעניין של התוכחה? כיוון שברגע שבאים להוכיח מישהו אחר, צריך לזכור, אני לא יותר טוב ממנו. זה שאני לא מתנהג כמו שהוא מתנהג, זה לא בגלל שאני עשיתי משהו או שעבדתי על עצמי ואני יותר טוב ממנו. וגם אם אני יותר טוב ממנו, אדם צריך להגיד לעצמו, גם אם אני יותר טוב ממנו, למה אני יותר טוב ממנו? מה הסיבה? כתוב בספר פרי הארץ, כי הקדוש ברוך הוא לא העמיד אותי בניסיונות שלו. אני צריך לדעת, אם הוא היה מעמיד אותי בניסיונות שלו, יכול להיות שאני הייתי עושה בעיות. פרי הארץ אומר, פי 100. אומר, אפילו בעל עבירות, אדם שהוא בעל עבירות, אז הוא אומר, צדיק גמור, אסור לו להרגיש שהוא יותר טוב ממנו. למה? אבל הוא צדיק גמור. הוא אומר, הצדיק גמור, אין לו את הניסיונות של זה שמעבירים אותו את העבירות. אז הוא אומר שם, אבל השונות הזאת, ואם היו מעבירים אותו את הניסיונות האלה, היה עושה פי 100 עבירות. זה היה ככה פרי הארץ, אומר את הלשון שלו. פה אנחנו רואים את ההתבוננות עמוקה שרבנו וכל תלמידי הבעל שם טוב לימדו אותנו, יסוד מאוד גדול. התורה זה לא משהו טכני וחיצוני, זה איך להניח תפילין ואיך לשמור שבת. התורה זה למעשה, זה אחד החידושים היסודיים הגדולים בחסידות. להסתכל על הנפש, להבין בעצם את הנפשות הפועלות, אז באמת אדם מתחבר התחברות אמיתית עם התורה. כשאם אדם מסתכל על התורה ועל המצוות כדבר חיצוני, זה גם התחברות חיצונית. התחברות פנימית זה להבין את מצבי הנפש בתוך המציאות של התורה. לכן, הבעל שם טוב, שהיו רוצים להגדיר בקצרה מה הוא חידש,
אז בידוע שרבנו ארי כותב בהרבה מקומות בספרים של כל הקבלה והכוונות, אז רבנו ארי משתמש במושג הזה, מבשרי יחזה אלוקה. ידוע שגוף האדם זה בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, וגוף האדם מרמז על כל העולמות ועל כל הבחינות הרוחניות. ולפעמים יש בתוך ספרי רבנו ארי דבר שהוא לכאורה פליאה. יש במקום מסוים בעץ חיים, יש איזו שאלה, איזה אור שיוצא אין סופו דרגות מעל עולם האצילות, זה נקרא מהעיניים דאק, יש שם איזה סוגיה, ואז רבנו ארי בעצמו הוא מקשה, וזה לא מסתדר עם העיניים הרגילות שלנו, אז אצל רבנו ארי זה קושיה. אז לכאורה היינו צריכים להגיד מה הקשר, כן, יש עולם רוחני מאוד מאוד עליון, זה אין ספור דרגות מעל עולם האצילות, שנקרא עיניים דאדם קדמון, עיניים דאק, וזה לא מסתדר עם משהו בעיניים שלנו. מה הקשר בכלל בין זה לזה? לכאורה ככה היינו אומרים, לא, רבנו ארי אומר, זה קושיה. אז רבנו ארי, למה הוא מקשה את זה? כי גוף האדם מסודר כנגד כל העולמות בדיוק, בצורה מדויקת מאוד. אם זה לא מסתדר זה עם זה, זה שאלה, בוא נסדר את זה. אז יש פה קושיה. זה, לכן רבנו ארי חידש מאוד את היסוד הזה שנקרא מבשרי יחזה אלוקה. מה הוסיף על זה הבעל שם טוב? ככה היו אומרים תלמידי הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב הוסיף מנפשי יחזה אלוקה. כמו שכל העולמות וכל התיקונים והמהלכים והייחודים וכל העולמות תלויים ונרמזים בגוף האדם, אומר הבעל שם טוב, והעיקר זה בנפש האדם. זאת אומרת, כל מצבי הנפש שלנו זה הכל נעשה קורה בכל העולמות. הבחינה הזאת, זה צריך לדעת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם, אז הוא קבע שיהיה לו ראש ומוח וגם עקביים. אז זה מרמז על בחינות רוחניות. יש נשמות שנמצאות בראש, בכתף, כנגד הלב, כנגד החזה. יש נשמות שהן כנגד העקב. ולא יקרב זה אל זה. זה הניסיונות של הבחינה הזאת, זה בכלל לא דומה לניסיונות של אלה שנמצאים במקום עליון. לכן, אז זה מה שהבעל שם טוב חידש. אז תתבונן באמת אם אתה מבין את מי שנמצא במקום הזה. מי שנמצא במקום של העקביים. אם אתה בכתף, אתה לא יודע מה עובר על מישהו שנמצא בעקביים. ככל שיורדים בגוף האדם, הניסיונות הגשמיים, אם זה התאוות של העולם הזה, רצונות של העולם הזה, הולכים ומתעצמים אצל האדם. ויש לזה סיבות. זה הרבה כתוב בספרי הקבלה והחסידות. למה זה קורה הדבר הזה? אבל האדם צריך לדעת, אני לא יכול להבין אותו. אם אני לא נמצא במקום שלו, אני לא יכול להבין אותו. זה כלל גדול מאוד. עד שאדם לא חווה מציאות מסוימת, הוא לא באמת יכול להבין את מי שנמצא בתוך המציאות הזאת. שאדם יהיה במציאות הזאת. רבי עקיבא, רבנו מביא פה שרבי עקיבא אמר, תמה אני אם יש מישהו שיכול להוכיח בדור הזה. אתם יודעים למה דווקא רבי עקיבא אמר את זה? אתם יודעים למה דווקא רבי עקיבא? כי רבי עקיבא זה אחד הצדיקים שקיבל שיעור פרטי בנושא התוכחה. זה היה אחד הזה. כמו שידוע, הגמרא במסכת קידושין אומרת שרבי עקיבא, אומנם הוא היה עם הארץ, אבל אדם קדוש הוא היה מלידתו. מידות טובות וקדושה גדולה הייתה לו מאז שהוא נולד. מצד התורה הוא היה עם הארץ. עד גיל 40 שהוא הלך ללמוד תורה. אבל מצד המידות שלו הוא היה אדם מאוד קדוש. אחד הדברים שרבי עקיבא, הגמרא אומרת במסכת קידושין, היה מלגלג מעוברי עבירה. בענייני הקדושה והצניות. רבי עקיבא, רש"י כותב, למה הוא היה מלגלג מעוברי העבירה? הוא היה מבקר אותם, היה מוכיח אותם, בתוכחה חריפה. למה רבי עקיבא היה מוכיח אותם? מה הסיבה? אז רש"י כותב שם על הגמרא, כסבור היה רבי עקיבא שאם רוצים יכולים לעמוד בניסיון. רבי עקיבא אחז, מה זאת אומרת זה לעבור על לא שומר את העיניים, מדבר בחוסר צניות, אין כזה דבר. אם הוא הגיע למקום הזה, סימן שהוא פושע. זה הנקודה של המלגלג מעוברי עבירה. אומרת הגמרא, מכיוון שהקדוש ברוך הוא באמת מאוד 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 אוהב את רבי עקיבא, אחד מגדולי הצדיקים בכל הדורות, הוא הביא אותו שיעור פרטי. נתן לו שיעור פרטי. יום אחד התחזה להשטן כאישה יפה, תקף אותו היצר הרע את רבי עקיבא, התחיל לרדוף אחריה. קשה, תמיד אני אומר שאני לא יודע איך להגדיר את זה, אחריו או אחריה, זה לא ברור, אבל הוא ראה אישה, רדף אחריה, הוא טיפסו על עץ גבוה, על עץ דקל, על צמרת, רבי עקיבא טיפס עד חצי העץ,
ולמה הוא הפסיק בחצי העץ לטפס? כי השטן התגלה אליו ואמר לו, לולי עקיבא אתה, שמכריזים עליך בשמיים, יזהרו ברבי עקיבא בתורתו, הייתי מכשיר אותך עכשיו בדבר עבירה. ככה הוא אמר לו, השטן. רבי עקיבא ירד מן העץ. עכשיו, שיקרה כזה דבר, לכזה צדיק גדול, ודאי שיש פה איזושהי נקודה מאוד מאוד עמוקה. אבל הגמרא מביאה את זה, הגמרא בעצמה מביאה את זה. שהיא מביאה את הנקודה הזאת בנושא שהיה מלגלג מעוברי העבירה. אתה מלגלג מהמורה, אתה חושב שהם יכולים לעמוד בזה? רבי עקיבא, עוד לא היית במקום הזה. מאז הוא כבר לא היה מלגלג מעוברי העבירה. למה? הוא חווה את החוויה הזאת, אז הוא הבין אותם. אז הוא הבין שזה לא כל כך כפשוטו. אבל הצדיק, הצדיק עד שהוא לא חווה את החוויה של הניסיון, של הקושי של המקום, אז באמת הוא לא יכול להבין. לכן, בצדיקים אמיתיים, אם הם לא חווים דבר מסוים, הם אומרים בפרש, אני לא מבין את המקום הזה. אני לא יודע להתעסק עם המקום הזה. זה מידת אמת. מידת אמת. צדיק האמת, שזה בחינת משה רבנו, שזה נקרא צדיק שהוא כנגד כלל כל הנשמות. כתוב, יש מדרש, מדרש פליאה, כתוב שבמצרים אישה, הייתה אישה שילדה בהיריון אחד 60 ריבו. 60 ריבו. הייתה אישה שילדה 600 אלף. כתוב זה מדרש. כמובן, אי אפשר להגיד על המדרש הזה כבר אי אפשר להגיד כפשוטו. זה... אין... משה רבנו? כן, אז כתוב, כן. מי זה האישה שילדה? יוכבת, שילדה את, את משה רבנו שכלול מכל ה-60 ריבו של הנשמות. על זה זה באמת הפירוש של ה... אז יש צדיק שהוא כן מבין את כל הנשמות. הוא מבין את כל הנשמות. פה מתעורר את השאלה, כתוב שמשה רבנו, שאיך שהוא נולד, התמלא הבית באור. הוא היה כולו... כתוב בזוהר. קודם כל קיבלתי את האשמה, חוץ מזה אני גם יש לי לימוד זכות עליך. אתה כבר 20 שנה יושב פה, אתה מרגיש בבית. אז נולד מהול ו... כתוב שנשמתו לא הייתה בסוד שבירת הכלים, ועוד ועוד כל כך דברים. זה. אז פה מתעורת, לפי מה שאמרנו, זה, אז איך משה רבנו מבין אנשים ששקועים ב-49 שערי טומאה בשלמות? איך הוא יכול להבין אותם? אם הוא כזה קודש הקודשים, איך הוא מביא אותם? למעשה, זו שאלה מאוד מאוד יסודית ומהותית, השאלה הזאת. איך צדיק האמת באמת יכול להבין אותנו? רבנו, אנחנו רואים, מצד אחד אנחנו רואים פלא. אין צדיק שכל כך יורד לדור שלנו כמו רבנו. ורבנו, רבנו מעיד על עצמו, וכל דיבור שרבנו העיד על עצמו, אנחנו יודעים שזה התכלית האמת. רבנו אומר שאפילו ריח של תאוות מעולם הזה, אפילו חוט השערה לא היה לו, לרבנו. שבחינת הקפצן העיוור. אז לכאורה, אם כך, איך רבנו מבין אותנו שאנחנו לא ב-49 שערי טומאה, ויש סוגיה גדולה על העניין של השער ה-50 של הטומאה. כאילו שירדנו ל-50 שערי טומאה עכשיו. ולפני כמה חודשים ניגש אליי מישהו שלמד את זה, זה כתוב באור החיים הקדוש בפרשת שמות. בהרבה מקומות, אבל באור החיים הקדוש בפרשת שמות הוא אומר את היסוד, הזה, שחייבים לרדת ל-50 שערי טומאה. אז לכאורה, אז אנחנו ודאי שמה, מישהו הקשה עליי קושייה מאור החיים הקדוש. הוא אמר שהוא ראה את זה באור החיים, הוא אמר לי, איך אור החיים הקדוש אומר שירדנו ל-50 שערי טומאה? ואני יכול להעיד, ויש לי עוד כמה חברים שאנחנו כבר ב-50,000 שערי טומאה. אז הוא הקשה קושייה על אור החיים הקדוש. אמרתי לו, זה לא קושייה, אפשר ליישב את הקושייה. כשנכנסים לשער ה-50, יש 50,000 קילומטר להיכנס פנימה. אז אתה קרוב ל-50,000 קילומטר, ואחרי זה אתה טוען את הטענה הזאת. אז זה קצת אמרנו בבדיחותה. אבל באמת, איך רבנו, ואנחנו רואים כמה רבנו, ורבי נתן מדברים כל כך לדור שלנו. זה, לכאורה זה פלא, זה פלא מאוד גדול. רבנו לא היה לו אפילו כחוט השערה של איזשהו רצון מתאוות העולם הזה, איך הוא מבין אותנו שאנחנו כל כך כן שקועים בתוך התאוות של העולם הזה. זה באמת שאלה גדולה מאוד. אז למעשה, רבי נתן אומר שצדיק האמת כלול מצדיק ומבעל תשובה. לכן הוא יכול להבין את הכי רחוקים. זה ככה רבי נתן כותב, אבל זה לא מובן.
כי לכאורה צדיק ובעל תשובה זה שתי דברים סותרים זה את זה. בעל תשובה זה אדם שעושה תשובה על העבירות שלו. צדיק גמור זה אדם שמעולם לא נכשל. לא מדבר על איזה דקויות בזה, ביטל איזה שלוש דקות כמו שכתוב על הגאון מווילנה, שהתשובה של ערב יום הכיפורים שלו וראש השנה היה על הדקות או חלקי דקות שהוא ביטל במשך השנה בלימוד התורה. זה איך אדם שזה, איך צדיק שכל הבעיה שלו אם זה 20 שניות ביטול תורה או 45 שניות ביטול תורה כל השנה, יכול להבין אותנו במקום שבו אנחנו נמצאים. אז רבי נתן אומר, יש צדיק שכלול מצדיק ובעל תשובה. אבל באמת זה לא מובן, הנקודה הזאת. אבל קצת נתבונן בזה, בפרי הארץ יש יישוב נפלא מאוד מאוד ליסוד הזה שרבי נתן כותב. אבל זה קשור גם לסיפור שרבנו סיפר, מעשה מאינדיק. היה בן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו, ואף אחד לא הצליח לשכנע אותו שהוא לא תרנגול הודו, עד שבא חכם, ואמר למלך, תשאיר אותי איתו לבד, והוא ריפא אותו. עכשיו, איך הוא ריפא את הבן מלך? הוא אמר לה, בן מלך, גם אני אינדיק. הוא שאל אותו, מי אתה? הבן מלך שאל את החכם, מי אתה? אז הוא אמר לו, גם אני אינדיק. אינדיק זה תרנגול הודו. גם אני תרנגול הודו. אז הבן מלך אמר, סוף כל סוף יש מישהו ש... יש לי חברותה, יש לי מי לדבר. כל הזמן באו אליי חכמים, אמרו לי שלא תרנגול הודו, הם לא מבינים אותי. אז סוף כל סוף יש לי עוד חבר שהוא תרנגול הודו. וככה הוא ריפא אותו. ברגע שהחכם אמר, אני גם כן תרנגול הודו, בזה הוא ריפא אותו. עכשיו, זה צריך להבין. כשהחכם אמר, אני גם כן תרנגול הודו, למה הוא התכוון? הרבה לומדים את הסיפור הזה, וידוע שבעולם כל תורת הנפש, גם אצל גויים, כולם לומדים את הסיפור הזה, וזה יסוד גדול מאוד, הסיפור הזה מינדיק. כשהחכם אמר לבן מלך, גם אני תרנגול הודו. אז בדרך כלל איך מפרשים את זה? הפירוש הרגיל, איך מפרשים את הסיפור? שהוא ירד למקום שלו. מתוך הבנה והזדהות איתו, הוא ירד למקום שלו. כמו שאנחנו בלשון היומיומית אנחנו אומרים, דיבר איתו בגובה העיניים. לא עכשיו בא ודיבר איתו מאיזשהו מקום גבוה. הוא בא, הקשיב לו, הבין אותו, השתתף איתו במה שעובר עליו, על ידי זה התחברו הנשמות שלהם, ואז הוא העלה אותו. עכשיו, זה פירוש נכון, אבל זה לא הפירוש העמוק של הדבר. הפירוש שבעומק הדבר, זה כותב פרי הארץ, מתי הצדיק יכול לעזור לכל נשמות ישראל? הוא אומר דבר נורא, זה בפרשת שופטים. פרי הארץ כותב זה בפרשת שופטים. אז הוא אומר שהצדיק באמת לא עובר עבירות. אבל הוא מזהה בתוך הנפש שלו את כל היצר הרע של כל הדור. והוא יודע למה אני, יש לי יצר הרע כמו לכולם. למה אני לא עושה עבירות והוא כן עושה עבירות? את העבירות שהוא עושה, אני רוצה לעשות. מה זאת אומרת אני רוצה? זה קיים בתוכי גם כן הנקודה של היצר הרע הזה. ואז למה הוא עושה ואני לא עושה? פרי הארץ כותב את זה. למה? רק השם החליט ככה. הצדיק האמת יודע שמה שהוא צדיק ולא עובר אף עבירה זה רק מצד זה שכך השם רצה, ואם השם היה רוצה, כך הוא כותב, היה מחליף בינינו. זה שעכשיו מסתובב ברחוב, זה לשון שלו, מסתובב ברחוב, וככה פרי הארץ כותב, אם הוא היה רוצה, זה שמסתובב ברחוב עכשיו היה צדיק האמת, ואני הייתי מסתובב ברחוב, הוא היה עוזר לי. ואין הבדל ביני לבינו, אלא מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עליי שומר, ועליו הוא לא שומר. אומר פרי הארץ, כשהצדיק זוכה לדעת הזאת, וזה לא, הוא אומר, זה לא עכשיו באיזה מחשבה באלמה, אלא מעבירים אותו בפנימיות הנפש שלו, את כל המידות וכל התאוות של כל הדור. כל מישהו צריך להתחבר איתו ולהתקשר איתו, מעבירים את זה בתוכו. ואז הוא רואה שאין בינו לפין שום יהודי, שום הבדל של מעלה, מצד מעשים שלו וכן הלאה. הוא אומר פרי הארץ, ובזה הוא מחזיר את כל העולם בתשובה. וזה למעשה האינדיק האמיתי. המעשה מאינדיק, הבן מלך, החכם שאמר לבן מלך, גם אני אינדיק, הוא לא אמר לו את זה מצד השתתפות והזדהות איתו. זה כן נכון, כלומר, זה לא רק בזה זה מסתיים, אלא הוא ראה באמת, בתוכי יש באמת אינדיק. זאת אומרת, גם אני הייתי רוצה לעשות את כל יש בתוכי נקודה, אני מבין את זה ואני מרגיש את זה. והפרי הארץ אומר בלשון הזאת. ועברו במחשבתו אלפים ורבבות של מחשבות, של מידות ושל תאוות של כל העולם. ככה הפרי הארץ כותב. צריך קצת להתבונן. מצד מה? למה זה באמת קרה לצדיק הדבר הזה?
אז אומר פרי הארץ, זה יסוד מאוד עמוק, אומר, זה כל יהודי הוא חלק אלוקא ממעל. אלוקאי, נשמה שנתת בי תאוריי, זה על הנשמה האלוקית. אבל בשעה שהנשמה באה לעולם, היא מתלמשת בנפש בהמית. המציאות של העולם הזה, שהנשמה מתלבשת בנפש בהמית. אם אין נפש בהמית, אז האדם הוא, אז מי שאין לו נפש בהמית הוא מלאך, הוא לא בן אדם. אדם זה להתלבש בנפש בהמית. וגם הצדיק הכי גדול, הוא חייב להתלבש בנפש הבהמית, כי זה מציאות העולם. רבי נתן אומר, אם הוא לא מתלבש בנפש בהמית, הוא לא נקרא צדיק. מה הוא נקרא? הוא נקרא מלאך, הוא לא נקרא צדיק. הצדיק, אדרבה, מעלת הצדיק היא שהוא כן מתלבש בנפש בהמית והוא יכול להתעלות מזה. אבל, תוך כדי העבודה שלו, הוא רואה שהוא לא עושה עבירות, כי הוא צדיק אמת, הוא לא עושה עבירות, אבל הוא היה יכול לעשות את כל העבירות שבעולם. והקדוש ברוך הוא שומר עליו ונותן לו את הכוח לא לעשות את זה. ואז בזה, זה, על זה נאמר, והאיש משה ענב יותר מכל אדם על פני האדמה. ככה פרי הארץ כותב. שמשה רבנו, ששורש, הוא שורש הדורות, שורש הצדיקים, הוא היה יכול להיות משיח משה רבנו. הוא מבחינת הצדיק שראוי והיה יכול להיות משיח, אז משה רבנו רואה את הנקודה הזאת, שאין בינו לבין שום יהודי שום מעלה. יש... שואלים הרבה מאיפה משה רבנו קיבל את הענבה שלו. יש כמה תירוצים. מה שאמרנו עכשיו זה בשם פרי הארץ. פרי הארץ כותב את זה. בעל התניה, וזה מעניין שבעל התניה ופרי הארץ היו בר פלוגתא. הם שניהם היו למדו אצל המגיד ממזריץ', ואחר כך שפרי הארץ עלה לארץ, היה ביניהם מחלוקת בין פרי הארץ ותלמידיו לבין בעל התניה. ורבנו יישב את זה. כן, כי רבנו נפגש עם התלמיד של פרי הארץ, הקהל הסקר בטבריה, ושהוא חזר לרוסיה, אז הדבר הראשון שהוא עשה, הוא נסע לבעל התניה כדי ליישב את המחלוקת ביניהם. אז בעל התניה מתרץ על העניין של הענבה של משה רבנו, תירוץ נפלא מאוד. הוא אומר, בעל התניה, לא, סליחה, אני טעיתי, זה לא בעל התניה אומר את זה, זה הרבי. הרבי מחבד, מנחם מנדל, הוא אומר את התירוץ הזה. הוא כותב את זה בליקוטי שיחות. הוא אומר, הרבי כותב ככה, הוא אומר שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הדורות והראה לו את הדור שלנו, ככה הרבי כותב, ומשה רבנו אמר, אם אני הייתי צריך לבוא בדור הזה, לא הייתי עומד בניסיונות. הוא ראה את הדור שלנו, את כל הניסיונות שלו, משה רבנו אמר, אני לא הייתי יכול לרדת לדור כזה ולעמוד בניסיונות האלה, ומזה הוא קיבל את הענבה הגדולה שלו, משה רבנו. על, באמת היסוד זה אותו יסוד, רק הרבי הוסיף את זה לעניין, לנקודה של הדור שלנו. אז זה יסוד מאוד גדול בעניין של מצוות התוכחה. ומצוות התוכחה זה שבאים להוכיח את השני לדעת. אפילו אולי אני מדבר עכשיו, אני לא מדבר עם בן אדם הכי מקולקל בעולם. בסדר, אולי זה נכון. אפילו אולי בעשרה הראשונים של המקולקלים בעולם. זה מצוי. הרבה פעמים אנחנו מרגישים שאנחנו הולכים לדבר עם מישהו שהוא מעשרה המקולקלים הכי גדולים בעולם. בסדר. אבל תזכור, אם לך היה את הניסיונות שלו, אתה היית עוד יותר ממנו. ואם אדם מזהה בתוכו שיש בו בעצם את, בדקות ואת כל היצר הרע, אז באמת הוא יכול לעזור לו. וזה העניין של ההתקשרות של הצדיק שמתקשר איתנו, והצדיק מתקשר איתנו, וכך הצדיק יכול להעלות אותנו. בזה יש התחברות נפשית, כי בעצם יש פה התחברות נפשית עצומה עם הצדיק, וברוך השם מרגישים שאדם מתקרב לצדיק האמת, הרבה פעמים הוא מרגיש אהבה מאוד גדולה לצדיק. מה היסוד של אהבה? למה מרגישים שזוכים, מתנוצץ בתוך הלב, מרגישים אהבה מאוד גדולה לצדיק? מה היסוד? למה מרגישים את האהבה הזאת? אתה צריך לדעת, אהבה יש בין כל הנשמות. בין כל נשמות ישראל יש אהבה מאוד גדולה, אבל עם הצדיק זוכים לגלות את זה. מדוע? כי המחיצה שלא מרגישים את האהבה, אתם יודעים מה זה? למה לא מרגישים את האהבה? יש סיבה אחת רק. אתם יודעים מה היא? גאווה. גאווה, רק הגאווה. כל מה שלא מגלה, מסתיר את האהבה ואת החיבור בין הנשמות, זה רק מידת הגאווה. שכיוון שהצדיק כל כך שבר את זה בתוכו, ממילא יוצא ממנו אלינו
ומאיתנו אליו אהבה כל כך גדולה, כי אין פה גאווה. ברגע שאין גאווה, מיד מתגלית האהבה והחיבור. במקום האמיתי, נשמות ישראל קשורות באהבה עצומה זו עם זו. וכתוב, בסוד העולמות, כתוב שיש, אנחנו בעולם עשייה, ויש יותר גבוה יצירה, ועוד בריאה, ומה זה הצילות, ומעל הכל יש אדם קדמון. אז כתוב בספרי המקובלים דבר נפלא. באדם קדמון יש רק נשמה אחת. כשהיא יוצאת מאדם הקדמון, היא מתחילה להתחלק לכל 60 ריבוא נשמות ישראל. באדם הקדמון זה בעצם מתגלה נשמה אחת. מה הכוונה? שם מתגלה גודל האחדות של כל נשמות ישראל. כתוב בספרים, הבעל שם טוב ועוד צדיקים אמרו, שאומרים בשם כל ישראל לכוון על החיבור שיש בינינו, בין כל הנשמות, באדם הקדמון, שאז כולם, מה זה בשם כל ישראל? אנחנו נשמה אחת. זה ואהבת לרעך כמוך, שרבי עקיבא אמר שזה כלל גדול בתורה, הנקודה הזאת. אז הוא יהודי? מה? לא שאלות עכשיו, אני... אחר כך. אם תמיר מצליח, אז... הוא מחייב, איך כתוב? הלל מחייב את העליים. תמיר מחייב את השואלי שאלות. שאני מפריע הכי הרבה, ואני תמיד זה שמתקן אותם. יש פה נקודה שאור החיים הקדוש בפרשת שמות, הוא עומד על הנקודה הזאת. הוא שואל שאלה, למה עם ישראל שיצאו ממצרים לא קיבלו את התורה מהשאר החמישים של הקדושה, רק ממתת שערי קדושה? כי כשנקבל את התורה מהשאר החמישים, זה תהיה גאולה שלמה. אז הוא שואל, למה באמת יצאו ממצרים, מגלות שכוללת את כל הגלויות, הייתה הגלות הכי קשה שהייתה, זה היה גלות מצרים. ועל כל פנים עד הדור שלנו. לעתיד לבוא נדע מה יותר קשה, אבל אז זה גלות מאוד, הייתה מאוד מאוד קשה. והשאלו אור החיים הקדוש, מה בעצם הייתה הסיבה שהקדוש ברוך הוא לא נתן לעם ישראל את התורה? בגילוי, כוונה, במדרגה של השאר החמישים של הקדושה, ומשה היה ראוי, והיה יכול להיות משיח, והגיע תיקון העולם, וזהו, היינו כבר 3,000 שנה בגאולה. זה שואל אור החיים הקדוש. אז הוא אומר אור החיים הקדוש דבר נורא, הוא אומר, מכיוון שעם ישראל ירדו ל-49 שערי טומאה במצרים, לכן לא יכלו לקבל את התורה של השער החמישים. הוא אומר, כי זה כלל גדול, עד שלא מבירים את המידה כנגד, עד שלא מבררים את המידה שכנגד, אי אפשר לקבל את ההשפעה שכנגדה. זאת אומרת, במצרים, עם ישראל היו ב-49 שערי טומאה, אז הם יכולים לקבל רק 49 שערי קדושה. הוא אומר, וברגע שנרד לשער החמישים, אז יהיה אפשר גם לקבל את התורה של השער החמישים. אז שאומר אור החיים הקדוש שואל, אז למה... אם כך, למה לא ירדו במצרים ל-50 שערי טומאה? אז הוא אומר, מכיוון שלפני קבלת התורה, לפני מתן תורה, אסור היה להיכנס לשער ה-50. אחרי מתן תורה, אפשר להיכנס לשער ה-50 של הטומאה, וממילא, על ידי זה גם לזכות לשער ה-50 של הקדושה. אבל זה דבר, באמת, אם אנחנו מתבוננים, זה דבר מאוד פלאי. לקבל תורה יותר ויותר גבוהה, חייבים לרדת ליותר ויותר טומאה? איך זה יכול להיות? זאת אומרת, כפי הירידה, כך תהיה העלייה. ואור החיים הקדוש אומר, עד שלא ירדו לשער ה-50 של הטומאה, לא, בהכרח לא יוכלו לקבל את התורה מהשער ה-50. אבל לכאורה, באמת זה פליאה עצומה, הנקודה הזאת. בדרך אגב, זה הכוונה גם של מדרש חז"ל, מדרש רבה, שאומר ביום שישי של בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא אומר, והנה טוב מאוד, מה אומרים חז"ל? למה, מה זה, כל יום כתוב ויער כי טוב, ויער כי טוב מאוד, זה ביום שישי. למה טוב, למה הוסיף מאוד? ראה את מלאך המוות, והוא עשה את זה למאוד. רק על ידו אפשר להמשיך את השלמות, שזה היצר הרע, הכוונה. אז לכאורה, צריך באמת להבין מדוע, מה הסיבה שצריך לרדת כדי להמשיך את הבחינה כנגדה. בכמה מקומות, רבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות, זה כתוב בעוד ספרים, אבל באמת התשובה הכי ברורה ומבוררת זה בליקוטי ההלכות. אומר רבי נתן, הרי יש תורה בשמיים
וכולנו לפני שבאנו לעולם למדנו תורה וקיבלנו תורה. ובאנו לעולם הזה לחדש את התורה שכבר למדנו. עכשיו, איך מחדשים עוד גילויים ועוד השפעות ועוד השגות בתורה? איך זה מתחדש? אם נשאל בן אדם, כל יהודי רוצה כמה שיותר ללמוד תורה ולהבין, וזו השתוקקות גדולה מאוד ואמיתית מאוד של הנפש להשיג ולדעת. כי התענוג הכי גדול של הנשמה זה שיש כל הזמן עוד הבנות ועוד השגות בתורה. מה הפעולה? מה צריך לעשות כדי להמשיך את התורה הזאת? כל פעם להמשיך עוד ועוד תורה. איך האדם ימשיך? בדרך כלל, מה יענו לנו? בפשטות, מה יגידו לנו? עמל התורה. אתה רוצה להבין טוב תורה, תעמול על התורה. זה אמת, זה אמת, אבל זה לא הפנימיות, זה לא התשובה הפנימית. רבי נתן כותב את זה בהרבה מקומות. ולמעשה, גם רבנו ארי כותב את הנקודה הזאת, רק רבי נתן יותר מרחיב בזה. מה ממשיך את התורה? הרצון שלנו שימשך תורה. זאת אומרת, לפי גודל הרצונות בתוכנו, לפי גודל ההשתוקקות של הנפש, ככה נמשכת תורה. אומר אור החיים הקדוש, כל שער תומה, מה הוא מוליד בתוך נפש האדם? ריחוק. מה? ריחוק. ריחוק. והריחוק מה מוליד? געגועים יותר גדולים. געגועים יותר גדולים. הריחוק בעצם, מה? כיסופים, כן, כיסופים, געגועים ורצונות חדשים שלא היו מתגלים באדם אלולי הריחוק. אומר רבי נתן, וכל מה שבאנו לעולם הזה, וכל מה שעובר עלינו בעולם הזה, זה רק כדי לגלות את הנקודה הזאת. זה דבר נורא מאוד, היסוד הזה. זאת אומרת, שאם מרחיקים אדם עד מרחק מסוים, הוא יכול לגלות בתוך הרצונות לפי המרחק שהרחיקו אותו. הוא לא יכול לגלות. הריחוק מוליד רצונות וכיסופים חדשים לקדוש ברוך הוא. מדוע זה ככה פועל? כי ההתרחקות זה בעצם שהעולם הזה מפתה אותנו. למה אנחנו מתרחקים? כי יש פיתויים בעולם הזה. אז זהו שאדם התפתה אחריהם, חשב שיש בזה אמת, מה שזה הרבה פעמים קורה, או שאדם התגבר עליו היצרה יותר מיכולתו, איך שלא יהיה, בסופו של דבר, מה גרם את הריחוק? הפיתויים של העולם הזה. היצרה מראה לאדם כאילו יש אצלו עולמות, יש לו גן עדן. האדם הולך לבדוק את זה. אנחנו בעצם כולנו בשליחות, לבדוק אם יש אצל הסמך מים, יש באמת גן עדן כמו שהוא טוען. הוא כל הזמן משדר לנו בכל המדיה, הוא משדר לנו שיש לו גן עדן. אז הלכנו לבדוק את זה, אם זה באמת נכון. אולי צריך לעשות את זה. ודאי, ודאי. אבל זה באמת זה כך. בוא נשאל את השאלה. אנחנו לא מתפתים, לא התפתנו. לא, זה לא פשוט, נכון? זה נכון, אתה צודק. אבל בלבוש החיצוני, זה מבלבל וזה מפתה. עכשיו, כשהאדם מתפתה, לפי גודל ההתקשרות שלו, ההתחברות שלו עם המקום הלא טוב, זה ההתרחקות, זה מושג ההתרחקות. נכון? ככה אדם מתרחק. ואז, בשלב מסוים, כמובן, יש סייעתא דשמיא, אבל בשלב מסוים, מה מתעורר בתוך האדם? הצער על ההתרחקות. וככל שההתרחקות יותר גדולה, כך הצער יותר גדול, הצער יותר גדול, ומאלה גם הכיסופים לחזור יותר גדול. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, ובשביל זה באנו לעולם הזה. בהלכות הרב, הלכה ג', הוא אומר, כל מה שבאנו לעולם הזה, זה לגלות געגועים ורצונות וכיסופים חדשים, לחזור בעצם למקום שלנו, וכפי הירידה וההתרחקות, ככה יותר ויותר מתגלים רצונות וכיסופים. לכן, ההתחברות בעצם של האדם, ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה על ידי שהתרחקנו, ופתאום ראינו כמה אנחנו רחוקים, הרגשנו צער מהריחוק הזה, ומתגברים הגעגועים. נקודת הצדיק פה, הנקודה של משה רבנו, בנקודה הזאת, זה שאנחנו לא היינו יכולים להתעורר מעצמנו, בריחוק שלנו לא היינו יכולים להתעורר מעצמנו, וגם לא היה לנו זכות שיעוררו את זה בתוכנו, והצדיק בעצם פועל שיעוררו אותנו משמיים. זה הזכות שלו, הוא זה שמעורר את זה בתוכנו. על פי זה, יש משל מאוד ידוע, שרבנו סיפר, המעשה מיין הונגרי. המשל מיין הונגרי. עכשיו הרבנו אומר, מעשה במשרת שנסע עם סוחר בדרך ארוכה, והסוחר אמר לו, אנחנו עושים בדרך ארוכה, אז נשתה יין הונגרי. באמת, הוא הביא ושתו.
עברו שנים, הוא כבר עזב את הסוחר הזה, עברו שנים, יום אחד הוא ישב בפונדק עם עוד משרתים וסוחרים, והם ישבו ככה בחברה, אז הם אמרו, בוא נזמין יין הונגרי. והזמינו יין הונגרי. שהביאו את היין הונגרי, כולם שתו ומאוד שיפחו את היין הזה, ואז המשרת הזה, שהיה אצל הסוחר הגדול, אמר, אני, זה לא יין הונגרי, אני יודע, אני שתיתי יין הונגרי אמיתי, אני אומר לכם, זה לא יין, והתווכחו איתו, רבו איתו על הדבר הזה, אבל הוא התעקש, זה לא יין הונגרי. הפירוש הרגיל בברסלב לסיפור הזה, שאין יין הונגרי זה מרמז על התורה של הצדיק. ומי שטעם יין הונגרי, אותו עולם כבר לא יטעו, כלומר מי שמקבל מהתורה של הצדיק האמת, כבר לא יטעו אותו. זה כבר, אפילו אם הוא יתבלבל, הוא יחזור מהבלבול הזה. כי אז הוא יראה את אבלי העולם הזה. זה פירוש אחד, פירוש אמיתי, ודאי, אבל זה פירוש אחד. יש עוד פירוש. יש עוד פירוש שהסוחר הגדול זה הקדוש ברוך הוא. והדרך ארוכה שהמשרת נסע איתו, זה הדרך שהנשמות, לפני שהן באות לעולם הזה, נוסעות יחד עם הסוחר הגדול. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לנשמות לחוות ולהרגיש מהתענוגים העליונים, התענוגים הרוחניים העליונים, שבכמה הם יותר גדולים מהעולם הזה. זה תמיד כתוב, פי אין סוף. למה? מה זה המושג פי אין סוף? אבל מה הכוונה פי אין סוף? הכוונה זה בכלל לא באותו ערך של התענוגים של העולם הזה. וכל נשמה יהודית מוטבע בתוכה האור האלוקי וההתקשרות והתענוג להיות עם הקדוש ברוך הוא, זה מוטבע בתוכנו. וזה, על זה נאמר, זה מה שרבנו אומר, שהמשרת אמר להם, זה לא יין הונגרי, זה כל נשמה יהודית שבשלב מסוים היא חוותה משהו מהעולם הזה, ובשלב מסוים אומרת, שיקרו אותי, עבדו עליי, זה לא נכון. יש פה שקר גדול בכל זה. אני יודעת משהו אחר לגמרי, אני טעמתי יין הונגרי אמיתי. זה פירוש נוסף. לכאורה זה שתי פירושים, אבל באמת שתי הפירושים האלה הם כלולים וקשורים זה בזה. מה הכוונה? התורה של הצדיק וההתקשרות של הצדיק היא בעצמה יין הונגרי, והיא מזכירה לנו את היין ההונגרי של התענוג להיות עם הקדוש ברוך הוא. לכן הצדיק מעורר אותנו על הנקודה הזאת, ואיפה שאדם יהיה, לכל דור ודור, וגם לכל אחד באופן פרטי, יש את הצדיק האמת שהוא כנגד בני דורו, הלשון של רבנו הארי, רבנו אומר, לכל דור ודור יש את הצדיק האמת שקשור איתו, יש כמה דורות שהם נקראים דור אחד, בקשר הרוחני הם דור אחד, ואז הצדיק של הדורות האלה, הוא מזכיר להם בעצם את היין ההונגרי האמיתי. הוא יכול, אבל כדי שהוא יוכל להזכיר לנו את היין ההונגרי האמיתי, חייבים לבוא למקומות, חייבים לבוא למקום, הוא חייב לבוא למקום שלנו. כמו שאמרנו קודם, לחוות בתוכו את כל חוויות הדור, ואז הוא מבין אותנו, ואז הוא יכול להמשיך לנו את הבחינה של היין ההונגרי. לכן, עד שמשה רבנו לא הגיע למצרים, עם ישראל כתוב שלא היה להם שום דעת. מה הכוונה שלא היה להם שום דעת? הם כן ידעו, היה להם ספרים של אמונה, הם קיבלו את זה מהאבות הקדושים, היה חיבורים, כתוב שהיה להם מגילות, וכל שבת הם היו קוראים את המגילות האלה, היו מתחזקים באמונה. מה הכוונה שלא היה להם שום דעת? הם לא שכחו שהם עם ישראל, הם ידעו, זה היה מסורת מהאבות, הם ידעו את זה. רק מה היה? שרבנו ארי כותב שלא היה להם שום דעת, כי הדעת הסתלקה, זה גלות מצרים, זה גלות הדעת. הדעת הסתלקה, מה הכוונה לא היה להם, מה היה הכוונה לא היה שם? לא היה להם שום הרגש בלב של האמונה, של קרבת השם. זה הדבר הכי קשה, לא היה להם שום... מתי הם התחילו להרגיש? מתי הם התחילו להרגיש את קרבת השם? רק שמשה רבנו הגיע למצרים. איך שהוא הגיע, הוא התחיל להעיר בהם את האור של קרבת השם. כי העיקר של הצדיק, אף אפילו שהוא מגלה לנו דברי תורה עצומים ונפלאים, אבל יש דבר יותר גדול מזה. אתם יודעים מה זה? שהוא מאיר בתוכנו. הוא מאיר בתוכנו את אור השם. שימו לב, זה מאוד מעניין. יש שיר ידוע מאוד, שבשנים האחרונות מאוד התפרסם. השיר, בשעה שמלך המשיח בא, עומדות היו רגליו על גג בית המקדש. כן. הוא משמיע לישראל, הגיע זמן, הנבים, הנבים, הגיע זמן לגולתכם. נכון? השיר הזה, זה למעשה מדרש. זה כתוב בפסיקתא דרב כהנא, המילים האלה. לקחו את זה משם, פסיקתא דרב כהנא. זה בסדר, בסדר, יבוא משיח, יעמוד על גג בית המקדש, ברוך השם. אבל ההמשך לא ברור.
ענבים ענבים, הגיע הזמן לגאולתכם. ואם אין אתם מאמינים, ראו באורי שזורח. זה קושייה עצומה למדרש. יש משיח, יש בית מקדש, הוא עומד על גג בית המקדש, והוא מדבר עם כל עם ישראל, והוא אומר להם, אם אתם לא מאמינים שהגיע הזמן הגאולה, איך לא מאמינים שהגיע הזמן הגאולה? יש פה משיח בבית מקדש. יש הסתרה, תהיה הסתרה גם שיהיה משיח בבית מקדש? מה רואים מפה? שכן. זה מדייקים מהמדרש הזה, שכן, יכול להיות הסתרה גם שיבוא משיח, גם שיבוא בית מקדש, עדיין יכול להיות הסתרה, ולא נאמין שהגיע הזמן הגאולה. אנחנו לא יודעים איך בדיוק לא נאמין, אבל רואים שמדברי חז"ל, רואים שיש כזאת בחינה. זאת אומרת, יש הסתרה גם עם משיח וגם עם בית מקדש. עכשיו, המשיח רוצה להביא ראיה לעם ישראל הגיע הזמן הגאולה. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, אני אגלה לכם סודות התורה, אני אעשה לכם ניסים, ואתם תראו שאני משדד את כל מערכות הטבע. מה הוא אומר להם? ראו באורי שזורח. מה הכוונה במילים האלה, ראו באורי שזורח? זה דברי חז"ל, צריך להבין מה הוא מתכוון. תראו שאתם מסתכלים עליי, כמה אתם מתעוררים בכיסופים לשם. כי הנקודה של המשיח זה להאיר בכל יהודי, שברגע שנראה את המשיח, מה אנחנו רוצים לעשות? כולנו רוצים לראות אותו, לקבל את פניו, להגיד לו, ברוך הבא מלך המשיח, יש ברכות מיוחדות שנברך שנראה אותו. אבל כשאנחנו נראה אותו, מה אנחנו רוצים לעשות? אתם יודעים מה אני רוצה לעשות? לרוץ לשדה להתבודד. רק מהאור שהוא יצא ממנו, הדבר הראשון שאנחנו רוצים זה לרוץ לשדה. זה שמעתי מאדמור מפוריסוב לפני שנים, שהוא אמר, שמתי שמשיח יבוא, כל אחד יוכל להיכנס ולהגיד לו ברוך הבא. ולברך את הברכות של מלך המשיח ולהגיד לו ברוך הבא. חיכינו לך כבר הרבה הרבה זמן, חיכינו לך. אז הוא אמר שיהיה פתק, הוא אמר לי קצת בחיוך, אבל מנקודת אמת, הוא אמר שעל הדלת של הכניסה למלך המשיח יש שלט גדול, אם לא עשית היום שעה התבודדות, אל תיכנס. לך לשדה, תעשה שעה התבודדות ותחזור. כי בלי התבודדות אי אפשר בכלל להתקרב לזה. כי כל הנקודה של מלך המשיח, זה הנקודה של הצדיק האמת, לעורר בנו כיסופים ורצונות. ומדייקים את זה מחז"ל דיוק נורא. מלך המשיח אומר לנו, איך יהיה סימן הגאולה? תסתכלו, אורי זורח. תראו שאתם מסתכלים עליי, אני מכניס בכם רצונות וכיסופים. על פי היסוד הזה, רבי צדוק הכהן מלובלין מתרץ קושייה מאוד גדולה. משה רבנו אמר, איזה סימן אני אתן לעם ישראל שבאמת באתי לגאול אותם? לסנה, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה הוא אמר לו? תגיד להם, פקוד פקדתי. למה פקוד פקדתי? כי הסימן הזה היה עוד מיעקב אבינו. שיבוא גואל ויגיד, פקוד פקדתי, ושהוא יבוא ויתן את הסימן הזה, תדעו שהוא הגואל האמיתי. שואל רבי צדוק, קושייה עצומה לדבר הזה. כולם ידעו את הסימן הזה. אז כל אחד יכול לבוא ולהגיד, אני הגואל ופקוד פקדתי. מה החידוש שמשה רבנו בא ואמר, פקוד פקדתי? הוא שואל, רבי צדוק הכהן שואל, בפרי צדיק, הוא שואל, איך זה יכול להיות סימן אמיתי? כל אחד יכול לבוא ולהגיד, פקוד פקדתי. אומר רבי צדוק, נכון. כל אחד יכול לבוא ולהגיד את המילים פקוד פקדתי. אבל כשיבוא הגואל האמיתי, שזה בעצם הסימן היה, ויגיד פקוד פקדתי, כולכם תרגישו בלב שהגיע זמן הגאולה. זאת אומרת, המילים פקוד פקדתי, זה יאיר בתוך הלב שלהם את אור האמת. שזה באמת ככה. זה ראו באורי שזורח. אז הנקודה של הצדיק זה שהוא מעורר, הוא מזכיר לנו, זה יסוד היין ההונגרי. הוא מזכיר לנו מה הוא מעורר בתוכנו בעצם. בעצם, הנקודה ש... מה? ריח טוב, כן, כן, אתה ריח טוב. אבל איזה, מאיפה בא, מה המקור של הריח הזה? זה הוא מעורר בתוכנו את אהבת קדומים, את היין ההונגרי. כל נשמה יש לה איחוד עם הקדוש ברוך הוא לפני שהיא באה לעולם. והיא מרגישה את כל התענוגים האמיתיים. הצדיק מזכיר לנו את הנקודה הזאת, ונעשה כל התיקון וכל התשובה וכל הגאולה תלויה בדבר הזה. מדוע? יהודי, לא משנה איפה הוא יהיה. יהיה... כמו שאותו יהודי אמר לי, יש 50,000 שארית אומה, הוא התחיל להתווכח איתי. הוא אמר לי, אני חולק על אורחיים הקדוש. אני אומר לך, הייתי שם על יבאית, יש 50,000 שארית אומה. שאדם יהיה ב-500,000 שארית אומה, לא משנה. ברגע שאדם מקבל את הניצוץ, ההערה,
מאהבת קדומים, מהייחוד העליון, ברגע אחד כל התאומה של העולם מתבטלת. אחר כך מה שזה חוזר, אז רק בשביל הניסיון מסתירים את זה מאיתנו. אבל ברגע שאדם מרגיש את זה, אין בכלל יצרה בעולם. באור הזה, זה הביטול. ומה ההבדל, איך משיח יגאל את העולם? אבל נאמר, בלי יריות בכלל, לא צריך ללחם. פשוט יש לו את הנשמה, שממילא היא מהירה את האור הזה לכל הנשמות. היא מהירה ממילא לכל הנשמות, כל העולם פשוט התחילו לרוץ. אתם יודעים מה יהיה בזה? גוי יתחיל לרוץ אחרי יהודי, תעזור לי, תן לי את הזכות רק לתפוס לך את הזה. גם הגויים ירוץ אחריהם. אמרתי גוי. מה הוא ירוץ? לא להרביץ לנו. רק שיהיה לו את הזכות לתפוס זה. זה כתוב שאי אפשר לתאר איזה שמחה תהיה להם לגויים. לזכות לשרת אותנו. זה הרבה צדיקים אומרים שאצל הגויים המבחן שלהם זה לא תאוות העולם הזה. אין להם מבחן בזה. רק הזכות של הגויים לעולם הבא זה שהם עושים טובות לעם ישראל. רק לפי הנקודה הזאת. אנחנו גם קלקלנו את הגויים. מה? הנביא חזקאל כתב, חף ג' או משהו, שאנחנו קלקלנו אותם. כן, יש בזה נקודה. עכשיו, על פי זה, הרב מקומרנה, ויש עוד ספר, שבת אמר לי את זה, זה תלמיד חכם חשוב בירושלים, שזה מופיע בעוד ספר, של רב יעקב קמינצקי. הוא היה ראש ישיבה תורה ודעת בארצות הברית. אז הוא כותב שם, יש שאלה שכל המפרשים שואלים, גם בפרשה שלנו, גם בפרשה הקודמת, גם בפרשת בו, שמשה רבנו בא ואומר לפרעה, בשלח את עמי, באתי בשם השם, שלח את עמי ועבדוני, מה הקדוש ברוך הוא אמר? מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להגיד לפרעה? הוא אומר, תגיד לפרעה שאתם הולכים דרך שלושת ימים, ואתם... ואתם חוזרים. למעשה, הוא אמר לו, אנחנו הולכים לזבוח זבח לשם דרך שלושת ימים. עכשיו, זה ברור, מה פרעה מבין דרך שלושת ימים? זה ברור מתוך הפסוקים. מה הוא מבין? הולכים שלושה ימים וחוזרים. זה נזבח. מפרשים שואלים, המפרשים שואלים שאלה, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד את זה בצורה כזאת? ויש כמה תירוצים על פי הפשט, והם באמת קשים, התירוצים. זה שמשה רבנו מעולם לא אמר נחזור. אחד התירוצים, גם מרדכי הקדוש מביא את התירוץ הזה, אומר שמעולם משה רבנו לא אמר לפרעה נחזור. בסדר, נניח שאתה יכול לדייק בלשון שלא יצא דבר שקר. אבל וכי הקדוש ברוך הוא צריך להניג את כל דרך הגאולה באופן כזה שאפילו מטעה את פרעה. הוא צריך את ההטעיה הזאת. יש כאלה שאומרים שיש בזה יסוד משנים מפני השלום, אבל זה מאוד קשה. הקדוש ברוך הוא צריך, הרי הוא כל יכול, הוא לא יכול אומר הרבי מקומרנה בספר היכל הברכה, אומר דבר נורא מאוד. הוא אומר באמת התוכנית המקורית הייתה לצאת ממצרים ולחזור בחזרה, לקבל את התורה ובאמת לחזור. זה לא, הוא לא, בכלל לא שינה. הוא לא, זה היה האמת שהוא רוצה לעשות את זה. אילו היה לכאורה, בגלל פרעה, שהוא התנגד, אז אחרי זה השתנה. צריך לברר את זה, אם זה מדויק, אבל כל פנים, ככה מפרשים, שבגלל ההתעקשות של פרעה. אבל באמת ככה זה היה צריך להיות, לצאת ולחזור בחזרה למצרים. אומר רבי מקומרנה, לא מובן, בשביל מה לחזור למצרים? קיבלנו את התורה, בשביל מה צריך לחזור למצרים? אומר רבי מקומרנה, דבר נורא, אומר. הוא אומר, התוכנית הייתה ככה, לחזור, לקבל את התורה, לחזור למצרים, לרדת ל-50 שערי תומה, להתמודד בתוך מצרים ל-50 שערי תומה, ועכשיו יש את התורה ואת משה, אפשר לברר את זה ולתקן את זה, ומשה היה המשיח והייתה באה גאולה לעולם. ככה כותב הקומרנה. בספר אמת ליעקב הוא מביא את היסוד, את הנקודה הזאת. כי זה, הקושייה, למה הקדוש ברוך הוא אומר דרך שלושה ימים, זה קושייה עצומה. בדרך אגב, בזה גם השתמש הקדוש ברוך הוא להטעות את פרעה בים סוף, בפרשת בשלח. הרי כתוב, אחרי שישה ימים הוא התחיל לדוף אחריהם, פרעה. למה דווקא אחרי שישה ימים? הוא אמר, מה אמרו לי?
אמרו לי, שלושה ימים הולכים, זובחים וחוזרים בחזרה. כמה? שלוש ועוד שלוש זה שש. הנה, אבל שישה ימים לא חזרו. אז הם עובדים, הם מרמים אותי. לכן הוא התחיל לרדוף אחריהם. כתוב שהקדוש ברוך הוא יטעה את פרעה בזה. כדי שירדוף ויטבע בים. מה? לא. לא, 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 לא. לא, לא. זה לא זאת הנקודה. תכף נסביר את זה. זה לא זאת הנקודה. העניין של להרביד לב פרעה זה בחמש מכות האחרונות. אבל לכאורה תובעים את... לכאורה הייתה תביעה על פרעה בחמש מכות הראשונות שהוא הרביד את לב עצמו. ועל החמש מכות הראשונות שהוא הרביד את לב עצמו היה שינוי במסלול. אתם יודעים שכל התפתחות טכנולוגית היא יורדת מעולם רוחני מאוד עליון. ולמעשה אחד השכלולים הטכנולוגיים הכי מתקדמים, הכי אמיתיים זה ה-Waze. ה-Waze זה למעלה. למעלה יש כזה דבר שנקרא, תהית במסלול, שינוי מסלול, אני מחשב מסלול מחדש. ככה זה הולך למעלה. יש מסלול של תיקון. לכן הרבן אומר, תסבול מעט כדי שלא תסבול הרבה. הקדוש ברוך הוא מוליך אותך במיעוט ביותר הגדול של, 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 של איסורים וצער. אתה לא רוצה? אין בעיה. מיד הם משמיעים למעלה. אם נשמע בת קול, היינו שומעים. תהית במסלול, חישוב מחדש של המסלול. מחשבים מחדש את כל המסלול. ככה זה הולך למעלה. אז התוכנית המקורית הייתה, בווייז למעלה הייתה התוכנית המקורית, שלושה ימים ללכת, שלושה ימים לחזור ולרדת. למה בת קול? למה לא בן קול? שאלה, שאלה. זה שאלה. לא כרגע. אבל זה שאלה. אז סתם ככה, היא בת, מה עם הכל? הוא בן. אז היא בת של אבא, של אבא. יש פה איזה בת של... לא, זה, יש, בקבלה יש פירוש הזה. כל אדוני על המים, כל אדוני רוצה לעבוד. כן, בסדר, לא, שנייה, לא, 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 זה. אז על כל פנים, על כל פנים, הכוח שהצדיק מעורר בתוכנו זה את ההתנגדות. הוא מעורר בתוכנו את הרצונות להתנגד לעץ הרע, מגביר בתוכנו את הכיסופים, את הרצונות, כדי להשתוקף לקדוש ברוך הוא. נגיד פה איזה רק נקודה קטנה, אולי שבוע הבא בלי נדר קצת נרחיב בזה, שבאמת הכוח הגדול של העץ הרע, הזוהר הקדוש אומר, בכל דבר ודבר בעולם יש זכר ונקבה. כמו שכתוב, זכר ונקבה ברעם. בוודאי שיש את זה בקדושה. אבל יש גם כנגד זה בתומה. ואומר, אומר הזוהר הקדוש, ובתומה כוח הבת יותר גדול מכוח הבן. ובקדושה כוח הבן יותר גדול מכוח הבת. וזה צריך קצת להבין את המשמעות העמוקה של הדברים. וזה מאוד מעניין, באורחיים הקדוש מה שכותב בפרשת ויחי, על אוסרי לגפן עירו ולאתונו... מה? לסורקה בני אתונו. ראיתם את הפירוש של אורחיים? הוא אומר שם פירוש נורא מאוד, אורחיים הקדוש. הוא אומר, מדוע כתוב, עושה לגפן עירו, לסורקה בני אתונו, אז יש פה עירו זה עיר. זה איך אמרת את המשפט הזה? עושה לגפן עירו, ולסורקה בני אתונו. מה הפירוש? זה הברכה שיעקב ברך את יהודה. מה הפירוש? עושרי לגפן עירו, על כל גפן יצטרכו חמור אחד רק שיסחוב את הענבים. זה מרוב הברכה שתהיה זה בפשט, ולסורקה בני אתונו, לענף אחד יצטרכו אתון. אז זה הברכה שיעקב בינו ברך את יהודה. את יהודה. אז אומר אורחיים הקדוש, מדוע נכפל בפסוק עירו ואתונו? עיר זה חמור זכר, אתון זה חמור נקבה. מדוע נכפה ללשון הזאת? אז אומר אורחיים הקדוש, כי בתומה, כמו בכל דבר בבריאה, יש זכר ונקבה. ויהודה והמלאכים ודוד ומשיח בן דוד, הם כל הזמן ילחמו בקליפה של הזכר ובקליפה של הנקבה, והם, יעקב אבינו אמר, מפה תצא הגאולה, משבט יהודה. אומר אורחיים הקדוש, זה אורחיים הקדוש ככה מפרש, הוא אומר, ואני ראיתי בחלומי, שאני נאבק עם הזכר שבקליפה, ככה הוא אומר, ובקל הכנעתי אותו. ולאחר מכן באה להילחם איתי הנקבה שבקליפה, והיה לי קשה מאוד מאוד להילחם איתה, עד שהכנעתי אותה, וגם לא הכנעתי אותה כמו שהכנעתי את הזכר שבקליפה. זה בפרשת ויחי, על הפסוק הזה. אורחיים הקדוש אומר את הדבר הזה. מה? הנה, נסביר את זה. נסביר, כן, נסביר את הנקודה. זאת אומרת שבעצם,
בקדושה הבן מנהיג, ובקליפה הכוח של הנוקבה דקליפה היא שולטת והיא מנהיגה. את צריך להבין את זה. זה כמובן שזה מושגים עמוקים שיש להם תוכן שצריך להבין אותם. הסדר שבקדושה למה שתמיד אומרים מלך, מוח, לב, כבד, שבעצם האדם בקדושה, אדם מנהיג את עצמו על פי הדעת, על פי השכל האמיתי, שזה וידעת היום והשיבות, ידעת היום והשיבות הלבבך כי השם הוא אלוקים. זאת אומרת, הבן האמיתי שבקדושה, הבן שבקדושה זה, בן זה דעת, בן זה דעת ובת זה לב. אז הבן שבקדושה זה בעצם לדעת את, להתחבר למלכות השם, לקבל על עצמנו מלכות השם. הבת שבתוכנו, הבת שבקדושה, זה לקבל את אור התענוגים של להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל הבת חייבת להתבטל לבן. למה? כי הבת לא יודעת איך להתחבר באמת. הדת, מה שאנחנו לומדים תורה, תורה של צדיקים, עצות, וכל הבירורים שאנחנו מבררים, זה איך להתחבר התחברות אמיתית עם הקדושה. לא בבלבול ובהטיות. אז למעשה, בקדושה, מי מנהיג את מי? הבן מנהיג את הבת. הוא אומר לה, פה אסור לך ללכת. ופה כן מותר לך. אם תשימו לב, כל התורה בעצם זה הולך על המהלך הזה, להגיד לנו מה אסור לנו, מה מותר לנו, כשמה התכלית של האסור ומותר. זה לא דברים, הקדוש ברוך אומר לנו, אל תאכלו דבר אסור ונקבל שכר הזה שלא אכלנו דבר אסור. זה לא, כשלא נאכל דבר אסור, ממילא לא נתחבר עם כוחות הטומאה ונתחבר עם כוחות הקדושה. ואז הבת מתקנת על ידי הבן. זה למעשה, בעומק הדבר, זה נקרא איחוד קודש הבריחו ושכינתה. איחוד שבריחו זה כנגד הבן הדעת, והשכינתה זה הבת, ואנחנו מייחדים ביניהם. מה האיחוד האמיתי? שהבת שומעת לבן. לעתיד לבוא, למעשה, יהיה חשיבות גדולה מאוד למקום של קבלת התענוגים, כי זה כבר יהיה עולם השכר. ועל זה, זה הפירוש, אשת חיל עטרת בעלה. הבת, מקום קבלת התענוגים יעלה לכתר, יעלה לשלמות שלו. זה נכון, נכון. מה שאמרת זה נכון. כי האות שין מרמזת על הזכר בקבלה, ושבת יש ייחוד בין הבן והבת. וזה במילה שבת נרמז. שין עם הבת. זה מובן, זה כתוב הדבר הזה בספרים הקדושים. אבל על כל פנים זה בקדושה. ואילו בתומה זה בדיוק הפוך. מי שולט? רצונות התאוות. הם התאוות ורצונות להתענג, והם שולטות על הבן. מה זאת אומרת הם שולטות על הבן? מה הכוונה? התענוגים, הרצון לתענוגים וחיפוש התענוגים והצדקת התענוגים משדרים למוח. זה, יש תשדורת של מייל, זה נקרא. אתם מכירים, זה תשדורת מאוד מהירה. היום יש תשדורת מחשבים מאוד מהירה. הלב משדר למוח, אני רוצה דבר X שהוא לא טוב. אני רוצה דבר X שהוא לא טוב, אבל לא נעים לי, תצדיק אותי. ואז הבת, הרצונות של הלב, בעצם אומרים למוח, תיצור לי פה תיאוריה שתצדיק לי את כל, את כל הרצונות שלי. המוח, הבן שבתומה משתעבד לבת, הוא אומר, אין בעיה, את רוצה תיאוריה? זה במהירות יורדת תיאוריה לעולם, הכל מותר לך, הכל מותר לך, הכל מותר לך. אבל אם אנחנו עושים לב, מתחילת בריאת העולם, זה כל הזמן היה המהלך הזה. זה נמרוד, אתם חושבים שנמרוד זה היה דבר פשוט, איזה פילוסוף גדול הוא היה נמרוד. הוא גם לא היה כופר, מבחינה מסוימת, הוא לא היה כופר. מה הוא טען? זה תורה שלמה. הם יכלו לשלוט על מלאכים, בדורו של נמרוד ופרעה, הם שלטו על מלאכים. זה מדרש חז"ל וכל הראשונים כותבים את זה, בפרשה שלנו, פרשת וארא. כתוב, ויעשו חן אחר תומים בלתיהם, ולאחר מכן כתוב, ויעשו חן אחר תומים בלהתיהם. יש שאלה, מה הכוונה? יש שאלה בגמרא ובראשונים. רוב הראשונים, הרש"י והרמב"ן והראש והרשב"א, כותבים, בלתיהם שלטו, הם היו מעשי שדים, שלטו על השינדלדים, חרטומי מצרים. בלהתיהם, על זה יש ספק, אבל רוב הראשונים כותבים את זה, זה הר"ן, הרשב"א ועוד, כותבים, מה זה בלהתיהם? תשימו לב שזה כתוב, בלתיהם בלי אי. זה בפרשה שלנו, בהתחלה כתוב, פסוק י' בפרשה שלנו כתוב, ויעשו חן החרטומים בלתיהם. 11 פסוקים אחרי כתוב, ויעשו חן החרטומים בלהתיהם. שקוראים, לא שמים לב, נוספה ה'. אז הגמרא,
הגמרא אומרת, זה בלתיהם זה מעשה שדים, בלהתיהם זה מעשה כשפים. זה הגמרא ב... הגמרא בסנהדרין. בדף סמכת, הגמרא בסנהדרין מביאה את החילוק הזה. אבל שואלים, הראשונים שואלים, מה זה מעשה כשפים? מה הכוונה מעשה כשפים? זה, יש לזה נפקמינת גם להלכה. נפקמינת גדולה להלכה, בהבדל הזה. רוב הראשונים, גדולי הראשונים כותבים, בלהתיהם, הכוונה מלשון להט, ולהט זה אש, וזה מלאכי אש, מלאכי חבלה. החרטומים שלטו עליהם. איזה ידיעות עצומות ונוראיות היה לחרטומים, וגם לנמרוד היה את כל זה. אתם יודעים שאחד הפירושים של מגדל בבל, מה הם רצו לעשות במגדל בבל? הם רצו ליצור, בעצם, זה הכל זה, אפשר לראות היום את מגדל בבל בזה, בארצות הברית, במקומות ששולחים את החלליות, זה היה הכל עניין של לשלוח חלליות. מה הם רצו? כתוב, ראיתי אחד המפורסים כותב, אחד מגדולי האחרונים כותב את זה, שהם רצו ליצור צינור ריק, חלל, ושהם יוכלו לטפס בתוכו עד שיצאו מהאטמוספירה של כדור הארץ, יצאו מפעולת כוח המשיכה של כדור הארץ, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא מבול, אז הם עוברים לירח. המחשבות ללכת לגור בירח, זה כבר התחיל אצל לברוד. הוא היה הראשון שאלה את הרעיון הזה, לזה. וצריך לדעת, כל מה שאנחנו יודעים, כל מה שאנחנו יודעים היום בטכנולוגיה, הם יודעים יותר מאיתנו. היה להם טכנולוגיה יותר מתקדמת. הגמרא אומרת, אלכסנדר מוקדון, בא לחכמי הדרום, זה היו חכמי ישראל שגרו בדרום, ואמר להם, למדו אותי איך אני יוצא, אני רוצה, השאלה אם כדור הארץ הוא שטוח או עגול, באומות העולם חוקרים את זה דורות, עד שהגיעו למסקנה שהוא עגול. אבל בזוהר ובגמרא כתוב מפורש שהוא עגול. אחד הראיות בזה, שהוא אמר להם, תלמדו אותי איך אני יוצא מכדור הארץ. הוא יצא מכדור הארץ, אלכסנדר מוקדון. כתוב עד כמה הוא יצא, עד שראה שכדור הארץ כדור. אז זה חללית של היום. לא צריך אולי חללית מאוד מורכבת, אבל חכמי הדרום לימדו אותו איך לצאת מהאטמוספירה, הוא ראה את כל כדור הארץ ככדור. הדבר הזה. זה המסך הראשון, כאילו. נתנו לו לראות מהמסך הראשון. יכול להיות, שאלה, האגודה הזאת. אבל על כל פנים, אז מה בעצם, היה להם חוכמות עצומות. את יודעים, נמרוד ופרו, אתם יודעים כמה חכמים הם היו? אתם יודעים כמה ידיעות הם ידעו? היום מעניקים פרס נובל בדורו של זה, אם היה פרס נובל אצל פרו ונמרוד, המדענים של היום לא היו מקבלים פרס נובל. הם דחו למצרים להשתחרר, גם המלאכים לא נגחו. כן, כן, נכון, זה קשור לזה. זה נכון. אז לכאורה, אם כך, אם הם היו כאלה חכמים, וזה רבנו ארי שואל את זה בשאר הפסוקים, אם כך, למה מרדתם בשם? ידעתם שיש את השם, למה מרדתם בו? וכתוב, על פי זה גם, כתוב שמשה בא לפרו ואמר לו, שלח את עמי, שם התגלה אליו ואמר לי להגיד לך שתשלח את עמי. מה פרו אמר לו? מי השם אשר ישמע בקולו? מה בעצם הוא אמר לו? מה פרו אמר לזה? הוא אמר לו, רגע, משה, מה אתה אומר? יש שם, את השם בעולם, י' כ' ו' כ'. הוא אומר, תשמע, אני מכבד אותך. אני רואה, אתה יכול לעשות פה כל מיני זה, אתה חכם, אני רואה, אתה זורק מטה, נהיה נחש, אתה אוכל פה את כל המטות וזה. בוא נבדוק את דבריך. חז"ל אומרים, קרא לחכמים שלו ואמר להם, תביאו לי את כל הספרים שיש לכם על השמות הקדושים, אני רוצה לראות אם יש שם י' כ' ו' כ'. הוא לא התעצל, הוא עבר על כל הספרים, הוא בא למשה, הוא אומר לו, משה, מכילה, אני מכבד אותך, אתה נראה לי אדם מכובד, אתה גם מבוגר, אני לא רוצה לבזות אותך. אין בספרים שלנו לא מוזכר י' כ' ו' כ'. אז מי השם אשר? על זה אומר לו, מי השם אשר ישמע בקולו? לא מצאתי את זה בספרים שלי. מה זאת אומרת? איזה ספרים היו לה שהוא חיפש שם את השם? זה ספרים שבאים עוד מאדם הראשון. זה חוכמות עצומות ונוראיות שהבבלים והמצרים ידעו. ומה בעצם, במה אומר לו? ומה זה שם השם? מה זה י' כ' ו' כ'? מה מתחדש בי' כ' ו' כ'? על כל החוכמות האלה שהם ידעו, י' כ' ו' כ' מגלה, נכון, כל החוכמות שלכם הן חוכמות אמת. זה ידיעת כל הכוכבים והמזלות וההשפעות וכוחות הכשפים ולשלוט על מלאכים, הכל, הכל, הכל. הכל אמת.
הכל אמת. אבל י' כ' ו' כ' מוסיף עוד דבר אחד. על כל זה יש מלך. על זה אומר, פרעה אומר, לא קיבלתי מאבותיי, מאבות אבותיי, לא קיבלנו כזה דבר. יש פה מערכת קוסמית עם כוחות, עם זה, אנחנו יודעים איך להשתמש בהם, אנחנו האלופים הכי גדולים, החכמים הכי גדולים שיודעים להשתמש בזה. אתה בא לחדש עכשיו חידושים, לא שמעתם אוזן מעולם. זה כפירה אצלנו הדבר הזה. אתה בא ואתה אומר על כל המערכת העצומה הזאת, שאנחנו שולטים בעולם, ואנחנו עושים מה שאנחנו רוצים, אתה בא ואומר פתאום איזה חידושים, מה זה, זה הנוער פורץ עכשיו בזה, עם כל מיני רעיונות חדשים, לכל זה יש מלך. הוא לא מוכן לקבל את הדבר הזה. שואל רבנו ארי, הוא שואל את זה בעצם בפרשת נוח על דור הפלגה, הוא שואל את זה, למה באמת נמרוד מתנגד? אתה רואה מאברהם אבינו דברים לא פשוטים. אברהם זה כנגד נמרוד, בן דורו. הוא היה אברהם שורש הקדושה ונמרוד שורש הקליפה. למה נמרוד ופרעה לא מוכנים לקבל את עניין המלך? עניין של המלך. אומר רבנו הרי הקדוש, דבר נורא אומר, רק בגלל דבר אחד. רק בגלל התאוות. שם הבת שולטת. הבת אומרת, אני רוצה תאוות, והיא אומרת לבן, וזה כל החוכמות של הפילוסופיה ושל הכפירה, זה הבן שבקליפה, תצדיק את כל התאוות שלי. אין דין ואין דיין, אין מלך. אז אצל נמרוד זה קצת היה יותר מתוחכם. כי נמרוד היה עדיין קרוב למבול. זה היה 250 שנה. 250 שנה זה לא הרבה זמן. כל העולם היה תחת הטראומה של המבול. כולם ידעו מאיזה שהיה מבול, נכון? אז איך תסביר את זה? נמרוד. מה אומר? אין שם? אומר, יש. נמרוד לא כופר במציאות השם. אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכל הדורות עד המבול יחזבו אותו איך שהם מתנהגים לא יפה. עזב השם את הארץ. זהו, עכשיו הוא כל רוצה להתעסק פה. מעכשיו הוא נתן לנו פה כוחות, נתן לנו פה השפעות, אמר לנו איך להשתמש בזה, והוא לא רוצה, הוא לא מעניין אותו מה שקורה פה. מה אברהם בעצם מתווכח עם נמרוד? עכשיו, היה הסתרה מאוד גדולה באותו הדור. מה הוויכוח בין אברהם לנמרוד? האם ההסתרה היא, כמו שנמרוד טוען, עזב השם את הארץ? או, כמו שאברהם אבינו אומר, תדע לך, השם כן משגיח. רק הוא נסתר בגלל אבונות הדור. אבל הוא רוצה כן להתגלות ורוצה שנקבל את המלכות שלו. זה הוויכוח בין אברהם אבינו. אז זה הבן ששומע להוראות, זה הבן ששומע להוראות הבת, זה בנקודה הזאת. והצדיק מגלה לנו בעצם את הבן ואת הבת שבקדושה. זה ההערה שהצדיק מכניס בתוכנו. קודם כל הוא מזכיר לבת שבתוכנו, אחרי שכבר התבלבלנו בכל העולם הזה, בכל העוגות קצפת והשניצלים שיש בדור הזה, אז כל אחד כבר התבלבל במה שהוא התבלבל. ואז זו סכנה מאוד גדולה שהבת שבתוכנו לא מוכנה להתעורר בשום פנים ואופן. לכן, איך הקדוש ברוך הוא מאיר אותנו בתשובה? הוא מאיר בתוכנו את התענוגים הרוחניים, שזה נקרא אור הבת שבקדושה. שבתוכנו מאיר את זה, ואנחנו רואים, ברוך השם, אנחנו רואים שברגע שזה מתקבל בלב האדם, מיד האדם מתחיל לרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. כי הבת שבקדושה זה פי אין סוף מהבת שבקליפה. ואחר כך, אז התורה והצדיקים, והצדיק האמן, מתחילים לגלות לנו את הבן שבקדושה. מה זה הבן? הדת האמיתית. להתחיל, בהתחלה זה מתנה. אז תגיע דרכי נועם, עכשיו אותי בוטה. לא להפריע על הצד. אני משתדל, זה עוד כמה אני מתאפק. שלושה ימים נקי היום. ברוך השם. ועל זה אתה שותק עוד? זה נס. זה נס. לא, אני חושב שעכשיו אנחנו חיים כבר בתקופת ניסים. הרב אמר לי, שהוא השתחרר, אז אמר לי, זה נס מעל נס, מעל נס, מעל נס, ונהפוך הוא, ונהפוך הוא. זה, עכשיו הכל מתהפך. בעזרת השם, הכל יתהפך לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.